התחלתי בריקודים, הייתי בהתאמנות אמנותית, בהיפו, באירובי, הייתי בחוג שחייה, אופניים, ציור, הייתי בהכל. אבל שום דבר לא השתווה לזה, אני באמת מרגישה איזה משהו שבוער בי כשאני נוסעת. היי, אני סופי, אני בת 19, וכן, אני נהגת מרוצים. אני מתחרה בגיל 10. כשהייתי קטנה תמיד אהבתי את המכוניות המתנגשות בסופרלנד, אז אבא שלי פעם אחת לקח אותי לקארטינג, וממש התאהבתי מהפעם הראשונה. הרבה קהלים שואלים אותי את השאלה הזאת, ואיך זה בנות בתחום הזה, כן, זה לא קל. יש לי קצת חובת הוכחה, אני באמת צריכה להשיג את המין הזה. את משחק האסוציאציות? כן, נראה לי. אני רוצה שאנחנו נעשה את זה תוך כדי שאת עושה את המסלול. אוקיי. חושבת שזה אפשרי? כן. מוכנה? כן. מהירות. מרוצים. הפסד. כישלון. לקחתי מקומות ראשונים, לקחתי מקום שלישי באליפות יוון, הייתי גם באליפויות עולם. מבחינת האדרנלין, אני... כל מרוץ, במשך 10 שנים, אני תמיד לחוצה. ברגע שיש את הדגל שחמט או שאת הרמזור, זה תוך שנייה מתפוגג וזה דווקא כיף. הבא, עזרה. גבריות, חוזק. סופי, איזה טסט עברת? עברתי טסט שני. כי בטסט הראשון הוא אמר שאני בטוחה מדי על הכביש. Fade to gray, colorblind, what's the line from behind? פוליטיקה. אחיות שלי. מה זה? מאוד קשה לי להתקדם בתחום הזה, זה דורש מאוד השקעה כלכלית ואני עושה את מה שאני יכולה להרשות לעצמי, אני ואבא שלי מאוד מתאמצים ויש כרגע דיבורים על מלגות מהקארטינג ואם באמת אני אקבל איזה משהו אז כן, אולי משהו בחול.